בנות, שלנו שנה טובה. שנה מבורכת. ומפרה, ונמשיך לעשות מפגשים עם חשיבה, הכל בשביל הלקוחות שלנו ובשביל עצמנו. אמן, ושתרד הריבית. בטח, עכשיו שבעזרת השם תיגמר המלחמה, אנחנו על הגל. על הגל, התחלנו. ירד המדד. נכון. חיי הורדת ריבית. לחיים. לחיים. תשתי. אז בעצם התכנסנו כאן היום, אחרי כל המפגשים והסיור מוחות שאנחנו עושים בדרך כלל, לדון בצורה רשמית או קצת יותר עניינית. מקצועית. לבוא ובאמת לתת את הטיפים שלנו גם ללקוחות, וגם לאנשים שעדיין לא מבינים מה הערך של יועצי משכנתאות. אז יאללה, בואו נתחיל. בעצם התחלנו לחשוב, להבין מה משותף, מה המכנה המשותף של שלושתנו, מעבר לזה שאנחנו חברות 5 שנים ויועצות משכנתה, חברות בהתאחדות יועצי המשכנתאות. בעצם כל אחת מאיתנו התחילה די באותו גלגל, איך היא נהייתה יועצת משכנתאות, והמשכנתה הראשונה זה בעצם היה האבן דרך הראשונה. אז עירית, רוצה להתחיל במשכנתה הראשונה שלך? כן, בהחלט. אנחנו רכשנו דירה ראשונה, צעירים וככה חסרי ניסיון. אני עוד לא הייתי בתחום של משכנתאות, בכלל התעסקתי במשהו אחר. וחשבתי שבעלי מבין, הוא מהנדס, חשבתי ככה, בלעדיו יודע. ושמחתי עליו בעיניים עצומות, הלכנו לבנק, חתמנו בעצם על מה שחתמנו. אחרי שנה גילינו שבעצם על מה שחתמנו זה ממש לא היה משהו טוב, ופנינו לחברת ייעוץ משכנתאות ועשינו מחזור. ולפי זה בעצם הבנתי שצריך פה מישהו שילווה את הזוגות, בעיקר זוגות צעירים שאין להם שום ידע, שום הבנה, לא מלמדים את זה לא בבית ספר, לא באוניברסיטה, לא בשום מקום. ושמישהו מקצועי שיקח אותם יד ביד וילווה אותם עד לקבלת הכסף, ושהם יודעים שבעצם יש על מי לסמוך. מהמם. אז מה בעצם הטעויות שעשית? מה זה משכנתה לא טובה? הטעויות שבעצם לקחנו, אם אני זוכרת נכון, זה היה צמוד למדד, הרבה הצמדה למדד, שמה שאני רואה היום זוגות בעצם שבאים אליי ואומרים, לקחתי משכנתה, אני רציתי לשלם כמה שפחות. אני יודעת מה זה לשלם כמה שפחות. ואז איך זה השפיע עלייך בעצם שזה היה צמוד למדד? כאילו, איך הופתעת ומה גילית ומה קרה? החוב עלה די מהר, גם ההחזר החודשי עולה, ואתה משלם, ואתה מבין ששום דבר אתה לא משלם בעצם. זאת אומרת, לקחת איזה קרן מסוימת של משכנתה, ואחרי כמה חודשים או שנים, בעצם הקרן גדלה, ועדיין שילמת את אותו החזר חודשי, אם לא יותר. נכון. מהמם. נפלאות המדד, כמו שאני אוהבת לקרוא לזה. לגמרי, אז זהו, וככה בעצם מגלים את הטעויות, ושלשלם פחות, זה לשלם יותר בסופו של דבר. ואתם, מה היה אצלכם? אני גם די אותו דבר, רק שאצלי זה לא לקח שנה כדי לעלות על הטעות, ברוך השם. המשכנתה הראשונה שלי, לקחנו אותה לפני 20 שנה, כשהתחתנו. וואו. כחלק מהספר, מתחתנים, קונים בית, ילדים, כמו שצריך. ומשכנתה זה היה הדבר שהכי פחדתי ממנו, זה היה כללה. כאילו, וכמו שאת אומרת, אני גם כן שמחתי על בעלי, הוא יודע מה, תבואי, תחתמי פה ופה ופה, וחתמתי פה ופה ופה, נכנס הכסף, מהמם, הכל טוב, והעניין הוא שגם שיהיו בריאים, יש 5 ילדים, כמו שזכור, ובמהלך השנים, כל פעם החזרתי את המשכנתה, ולקחתי עוד משכנתה, והתגלגלתי כזה על הבית, ואחרי משהו כמו, אולי 5-6 שנים, משהו כזה, באתי לבדוק, ואז כבר הבנק אמר לי, זהו, את לא יכולה לקחת יותר משכנתה, את הגעת לאחוז מימון מקסימלי, ואז אני, מה זאת אומרת, מי אמר לי את הדברים האלה פעם, מה אני עושה מפה, כאילו, איך חיים עכשיו? ואז ראיתי שעברו כל כך הרבה שנים שאני משלמת משכנתה, ובתכלס אני בסופו של יום חייבת יותר ממה שלקחתי. ואז אמרתי, איך יכול להיות? מעולם לא דחיתי חיוב, שילמתי תמיד בזמן. איך יכול להיות שהחוב שלי גדל? איך יכול להיות שלא נותנים לי פתאום עוד משכנתה? מה נסגר? ואז התחלתי לחקור את הנושא. ובי נשבעתי שאני חייבת להיכנס למקצוע הזה ולעשות הסבת מקצוע, שבעצם הלקוחות שלי לא יחוו ולא ירגישו את מה שאני הרגשתי. אז זה הסיפור. מה הרגשת? מה היו התחושות? וואו, ככה שגילית הרגשתי... קנית חתול בשק, בוא נגיד ככה. לא יודעת אם זה חתול בשק, אבל כשנכנסתי לבנק והוא שם לנו את הברקס בפעם האחרונה, ולא כי עוד פעם, כי אנחנו לא לקוחות לא טובים, או כי לא שילמנו, כי פשוט אין יותר אחוזי מימון, ואני לא מכירה את החיים. היא רגולטורי בסוף. כן, אבל מה אני עושה עכשיו? איך אני כאילו ממשיכה לבזבז את רמת החיים שהתרגלתי אליה? חשבתי שזה כאילו ללא הגבלה. אף אחד לא בא ואמר לי וסיפר לי, או אם שיפצתי את הבית ולקחתי הלוואה לכל מטרה, אף אחד לא אמר לי שיכלתי לקחת את זה כדיור, כשיפוץ. ואז במה, לטובת
מי שלא יודע במה זה היה משפיע? וואו, קודם כל בהמון כסף פחות כל חודש בהחזר החודשי, כי ריביות של שיפוץ זה לא ריביות של כל מטרה. גם באחוזי המימון יכלתי לקבל יותר, כי כל מטרה אפשר לקחת פחות מאשר שיפוץ. צריך להכיר את כל הנהלים האלה. נכון, נכון. והבנקאי לא מנדב את זה. אין לו אינטרס לנדב לי את המידע הזה, הוא לא רוצה שאני אקח שיפוץ. יותר קל לו, יותר פשוט לו, והרבה יותר רווחי לו שאני אקח כל מטרה. נכון. והיום, כמו שאומרים, כשלמדתי ונכנסתי לתחום, אז שיפרתי את מה שיכולתי לשפר, אבל יש דברים שהם כבר אבודים, היום רוב המשכנתה שלי היא כל מטרה, בצער רב ובאמון. אל תדאגי, אריאלה, אני אשפר לך את המשכנתה. כן, אני מכירה. מי לוקחת את התיק? מכירה יועצת טובה. אפילו כמה. יאללה, סומכת עליכם. אז אצלנו, לפני עשור, קנינו את הבית. כמו שאריאלה אמרה, התחתנו, נכנסנו ללופ, והייתה לנו הזדמנות לקנות דירה חדשה מקבלן. דוד של אמא שלי היה בעצם המנהל סניף של אחד מהבנקים, בלי שמות ובלי צבעים. לא נזכיר שם, איזה צבע? לא נזכיר, לא ניפול לזה. לא. והוא אמר, אין בעיה, אני אדאג, תשבי, ואני אגיד לכם בעצם כלל אצבע שלמדתי, ככל שהקפה יותר טעים בבנק, ככה תופרים אתכם יותר בריביות. אוקיי, יש סיבה לכל דבר, שאלו כמה אתם רוצים לשלם, היה לי בראש איזה מספר, לא הסבירו לי את המשמעות. אם הייתי יודעת שהייתי משלמת יותר בהחזר החודשי, אפילו 1,000 שקלים, שהייתי יכולה לעמוד בזה, כזוג צעיר, בלי התחייבויות ובלי כלום, הייתי יכולה לקצר הרבה מאוד שנים, ולהוריד ריביות, ולבחור מסלולים אחרים, אבל כמו שאמרת, את למשל הלכת לצמוד מדד, ואני הלכתי בשיטת השליש, שליש, שליש, כי זה מה שבראש הולך לאנשים. שליש, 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 חושבים שזה חוק, האם אני חייב לקחת? לחלק את הסיכונים, זה נשמע כזה מתחכם, יאללה, בוא נלך על זה, ובעצם לא באמת ידענו. בסופו של דבר, דוד שלי כן רצה הכי לדאוג לנו, ואולי באותו זמן זה באמת היה נכון לקחת את זה באופציה כזו, וחוץ מזה אני ביקשתי את ההחזר החודשי הזה, אני לא יכולה להאשים מישהו שהוא הכריח אותי לקחת, אבל אם הייתי מבינה את המשמעות, כנראה שהייתי עושה את זה אחרת. אז בהקשר הזה שהיום הרבה לקוחות אומרים לנו, אבא שלי, חבר שלי, שכן שלי, דוד שלי עובד בנק, היום מניסיון אישי שלך, שכמו שאת אומרת, את לא יכולה להאשים את הדוד שלך. בסופו של יום אבל, מי שמשלם את המשכורת שלו זה הבנק. יכול להיות שאפילו הוא בתור בנקאי לא יודע מה עומד מאחורי ההחלטות של הבנק, שהם מכוונים את הבנקאים למכור מסלול כזה או אחר. אז איך היית היום יכולה להמליץ ולהגיד ללקוחות שלקוח בא ואומר לך, כן, אבל שכנה טובה שלי, חברה טובה שלי, אמא שלי, דוד שלי, עובדים בבנק, היא כבר תדאג לי, אז למה אני צריך בעצם לקחת אותך? שאלה טובה, בסוף אני אגיד לכם את זה, אני אענה על זה שתי תשובות. תשובה ראשונה, אני יכולה להגיד לכם שעשיתי הרבה מאוד תיקים ללקוחות שהם בעצם ילדים של עובדי בנק, אחים של, והצלחתי לקבל ריביות יותר טובות, דווקא לא בהכרח מאותו בנק. נכון. כי הבנק בעצם שומר על מרווח אחיד. אם שלושתנו עובדות באותו בנק, בבנק הירוק, כי את פרועה בירוק, אבל אמרנו בלי צבעים. בלי צבעים. בעצם הבנק רוצה לוודא שכולם מקבלים את אותו מרווח. שהבנק ירוויח על כולנו כעובדות בנק את אותו מרווח. נכון. ובעצם אם אני הולכת לבנק אחר, הבנק האחר לא כפוף לאיזה חוק, אני יכולה אפילו להוריד את ההצעה שקיבלתי. ואז קורה מצב שאני מקבלת הצעה יותר טובה, אם אני לא עובדת באותו בנק, אבל לא בהכרח, תלוי גם איזה תקופה. והדבר השני, צריך לקחת בחשבון שבסוף יש לנו כאן איזה עניין שאנחנו באים, ובאמת אנחנו רוצים לקחת מאותו בנק שהוא שלנו, שאנחנו קשורים אליו רגשית, אנחנו 10 שנים בבנק הזה, 20 שנה, לקוחות טובים, יש לנו סוג של סנטימנטים לבנק, אז לבנק אין סנטימנטים לשום לקוח. לגמרי. פעם אחת יהיה לך איזה הקם שחזר, והיום באמת דיברנו על זה. כן. נכון. שבנק מהר מאוד צורף את הלקוח. אם הוא לא, הוא צובע אותו במרקר כזה או אחר, ופשוט מוחק את כל ההיסטוריה הטובה שלו בשנייה. ואם לא יהיה מישהו ומליץ יושר מצדך, מהצד שלך שאיתך בבנקים, אז זה כבר סיפור אחר. אני יכולה להוסיף שכן, שבאים אליי לקוחות ואומרים, תפני לסניף שלנו, תפני לבנק שלנו, מכירים אותי, אני לקוח טוב שם, שנים, ואימא שלי שם, וסבתא שלי שם, וכולם שם. אבא שלי המייסד של הסניפים כאלה. לגמרי. לרוב, ההצעה הטובה מגיעה מבנק אחר, ובנק של אותו לקוח לא יכול להתחרות בהצעה הזאת. ואיך הם מופתעים? האמת שאני תמיד. אני אעבור בנק, פתאום הם רוצים לעבור, פתאום הבנק הוא לא כזה טוב. מה, הם ויתרו עלינו? כן, מה, אני לקוח שלהם 20 שנה? כן, כן, זה מפתיע, כי הם חושבים שהבנק באמת שומר להם אימונים. הם צריכים לזכור שהבנק תמיד ידאג לבנק, אין מה לעשות. הוא עסק, והוא לא, בדיוק, הוא לא עמותה ללא כוונת רווח, והוא תמיד בסופו של דבר האינטרסים הם מנוגדים. בעצם הבנקאי רוצה שתיקחי
את הריבית הכי גבוהה, נכון, לא נכון. כי הוא לא אוהב אותך, כי בסוף הוא נספר על איזה מרווח, והוא מעדיף להרוויח עלייך יותר מאשר שני תיקים שמביאים לו שהם יותר קטנים ושהורידו אותם למחיר. כבר קראו לנו מקרים כיועצות, שבנק אומר וואלה, הפסדתי כאילו על התיק הזה. זה בהפסד. הנה, אני בוכה, רגע, בוא נאסוף כולנו רגע דמעות לטובת הבנק שהפסיד. כן, הם במינוס מסכנים, באמת, ואז מפרסמים את הדוחות, הרווחים שלהם. פחות, אני פחות פוגשת שם את ההפסד של הלקוח הספציפי שלי. אני רוצה רגע להמשיך גם מה שאמרת, לגבי שליש, הרי נכון הייתה רגולציה שנכנסנו לסלים אחידים. כן, בוא נדבר רגע על זה. שחלק מהסלים זה שליש בעצם, ואז זה מה שמציגים ללקוח, והלקוח מבחינתו הוא לא מבין, הוא לא יודע שיש אופציה לאיזשהו סל נוסף שאפשר לבנות לעצמו, והוא יהיה הרבה יותר משתלם. יש מקרים שעדיין אנחנו משתמשים בשליש, כשאין ברירה, שיש בעיות ביחס החזר, שאין מספיק הכנסות, רק בשביל לאשר את התיק, ושהלקוח יגיע למטרה. נכון, אבל הלקוח מבין שהוא חייב להיות עם היד על הדופק, אני שחתמתי, רציתי לשלם כמה שפחות, אף אחד לא אמר לי, תקשיבי, תהיי עם היד על הדופק, זה לא חתונה קתולית, את יכולה לבדוק, את יכולה למחזר, את יכולה לשנות, אף אחד לא מנדב את המידע הזה. אז לפעמים באמת יש תיקים שאין ברירה, שחייבים לקחת צמוד מדד הרבה כסף, שליש, כל תמיל שהוא מחוסר ברירה, אבל חשוב באמת, כמו שאנחנו עושות, להסביר ללקוח שהוא ידע שהוא צריך ויכול לשנות את זה בהמשך, וזה לא סוף העולם, זה מאוד מאוד חשוב. בואו נדבר על השליש, מה זה בעצם? הרי שליש פריים, היום הפריים הוא מאוד מאוד גבוה. זה 6%. אני בכלל לא משלבת פריים במצב של היום. גם אני לא. אז גם אם בן אדם היום יבוא ויציע לי, למה ללכת לפריים שיש לך אלטרנטיבה, ב-day one אתה משלם פחות במסלולים אחרים שהם גם לא צמודים למדד. נכון. אז היום יש דעה רווחת וכל מיני בנקים שמנסים לשלב בעצם את המוצר הזה של הפריים, אל תדאגו, הפריים ירד עוד כמה שנים. אוקיי, אז עוד כמה שנים נעשה בעצם את העברה. נכון. זה מה שחשוב לדעת, כי בעצם גם בפריים, גם מי שיש לו היום פריים, שווה לבדוק. אני ממחזרת את עוד פעם, תלוי כמה פריים. מינוס אחד ככל הנראה אני לא אמחזר, אבל אם זה מינוס... תלוי גם כמה הנתח של הפריים מתוך כלל המשכנתא. אני כן הייתי ממליצה, עוד פעם, נראה מה המצב של היום, עכשיו אחרי הורדת מדד המחירים לצרכן, נראה מה יקרה עם הריבית, ואז נחליט עוד פעם מה יותר טוב ללקוחות. אבל כן, ושליש הפריים הזה בשליש, ומשתנה צמודה שמופיעה יפה מאוד, נכון. שהיום גם כמעט ולא משתמשים במסלול הזה, אז למה? אגב, יש גם בנקים שלא מציעים אותו. נכון. יש בנק ספציפי שאומר, אני על המסלול הזה בכלל לא רוצה לשלב אותו. בוא ניתן לך הוזלה של משהו לא צמוד. כי באמת גם להם זה לא משתלם למכור אותו. פעם היו משלבים אותו כמסלול פיתוי, בוא נוסיף אותו לבנק, הבנק יחלוף שהוא מרוויח. משתמשים בזה, נכון. פחות משתמשים, זה מאוד דינמי, זה מאוד תלוי בתקופה, זה לא משהו אחיד לכל התקופה, ולא לכל לקוח כמובן. ושליש זה תפור כאילו לכל הלקוחות. זה לא יכול להתאים. זה ברירת מחדל, בגלל זה קוראים להם סלים אחידים, שאם אתם שואלות אותי, ברגע שזה נכנס, במקום לעשות סדר ולהקל, שזה לכאורה מה שאמור היה לעשות ללקוחות, לדעתי, וממה שאני שומעת, זה עוד יותר סיבך אותם. כי אם פעם הם היו מקבלים מעט עמודים, והיו צריכים להבין משהו אחד שהם הלכו לאיבוד, היום הם מקבלים חבילת דפים, הם צריכים להוציא תואר ראשון כדי להבין מה... 59 דפים באחד הבנקים. כן, אבל מי סופר? מי סופר? בטח, ההפניה לשמאות בדף האחרון, אז אני אומרת ללקוח, בעמוד 59, אתה תראה. 59, לא בכל בנק. לא בכל בנק, יש בנקים שלא רואים לנכון לשים הפניה לשמאות באישור העקרוני. נכון, צריך להתחנן. להקיא את חייך. כנס לזירת הפשע של היועצים. צריך, כן, גוש חלקה ותת חלקה וכאלה. כן, וקומה ומהשטח ועוד המון דברים. ודרך אגב, שדיברנו גם על המשכנתא, שבאים לחתום, תחתמי פה ופה ופה, גם ככה זה מלחיץ. משכנתא זו מילה שהיא מלחיצה אנשים. נכון. במיוחד זוגות צעירים. אם אנחנו חוזרות למשכנתא הראשונה שלקחנו, ולמה שפתחנו בעצם את הפודקאסט הזה, התקופה הראשונה היא מלחיצה. מאוד. כי התהליך הוא לא ידוע, מעבר למילה המפוצצת. זה לא כמו שהיום הקלילו את החתימות, זה בסך הכל 3-4 חתימות, חלק בנקים עושים את זה בזום, חלק באים חותמים על טאבלט, חלק גם בדפים, צריך להגיד את זה. יש עדיין, נכון. יש עדיין. יש. אבל עדיין, כל התהליך מסביב, כאילו מה הסיכונים שאני לוקח? הם לא יודעים, כשזוג נכנס, גם אם הם זוג, מגיעים אליי זוג, שאני אומרת כאילו, אני לא מבינה לפעמים את החשש שלהם, כאילו לקוחות טובים, הכנסות טובות, דוח אשראי תקין, כאילו אני מנסה להבין על מה יושב הפחד שלהם,
אני חושבת שזה משהו שמושרש בנו. משהו של דורות. משהו שמושרש בנו, שמשכנתה, הם כאילו בלחץ, ומתי מסתיים התהליך, ועכשיו אני כן יכול לקחת הלוואה נוספת, ועכשיו אני כן יכול לשנות מקום עבודה, ועכשיו אני, כאילו הם לא יודעים מה השלב הבא, והם כאילו מרגיש בתחושה שהם כל הזמן על דופק 200, עד שאת אומרת להם זהו, אתם יכולים לחזור לנשום לרווחה, סיימנו את התהליך, ואז אומרים, וואלה, זה כאילו לא היה כזה נורא, והיה קליל, ותודה שהקללת עבורנו את התהליך וכאלה, ובגלל זה מאוד מאוד חשוב, יותר מאשר לדאוג להם לנתונים היבשים והמשעממים של הריביות והתמעיל ומשהו שיתאים להם, אלא גם להרגיע אותם ולהיות אוזן ופסיכולוג לכל אורך התהליך. ממש. אני מצאת עצמי לפעמים חלק משיחות שאני אומרת, טוב, לזה פחות הוסמכתי. לי אמרו שאני יועצת זוגית גם בנוסף. אני לא לוקחת על זה תוספת. לילדה על השם שלך, לא? מישהו קרא לילדה על השם שלי, נכון? ולא רק מישהו אחד שקניתי ממנו את הדירה, ושני שעשיתי לו משכנתה. משאירה חותם בכל משכנתה ומשכנתה. אני לעומת זאת, אצלי היו לקוחות שלקחו איתי משכנתה, והגיעו לגירושין אחרי שנה, ולא זוג אחד. אז גם ליוויתי אותם בתהליך רכישה מגרוש / גרושה. שירות לכל החיים, אתה תראה. שירות לכל החיים, מנוי. אז כן, אנחנו מלווים אותם בכל העניין הפסיכולוגי לגמרי. אתמול הייתה לי שיחה עם לקוחה שהיא סיפרה לי על זה שהם קנו דירה ביחד עם הבת שלה, בשביל לחסוך במס רכישה, כי מבחינתם זו דירה שנייה, אז עושים סוג של, אתם מכירות, כן? שמכניסים... שלום שלום כזה. שלום שלום. כן, אז הם הכניסו בעצם את הבת שלהם, כי היא הייתה בלי דירה, אז כל המס, הם כאילו שמו את עצמם שליש, והיא 2/3, והיא לא שילמה מס רכישה, כי זו דירה יחידה, והם גם לא שילמו, או שדירה שנייה, שליש של הדירה, זה לדעתי יש מס רכישה, לא? לא. לא, זה לא נחשב דירה. שליש בדירה נוספת. לא, אחרי שיש להם שליש ביחד. הם משלמים שליש מס רכישה, כי כבר יש להם דירה אחת. נכון, כי כבר יש להם דירה אחת. הם הצהירו שזה דירה שנייה. הם הצהירו שזה דירה שנייה. אבל שזה שליש בדירה שנייה. כן, אבל זה שליש, אז כאילו זה פחות מס רכישה. והבת רצתה לקנות דירה. עכשיו הבת התחתנה, רצתה להשתתף גם במחיר למשתכן. אבל מה? הבת לא יכולה, כי יש עליה דירה. אז אין לה זכויות. רגע, הבת לקחה 2/3 מהדירה או שליש עליה? 2/3. אז כן, היא לא יכולה. אוי, חבל. אז היא לא יכולה, וגם אם היא לא משתתפת במחיר למשתכן, והיא רק רוכשת דירה משוק החופשי, אז יש עליה מס רכישה. היא גם מוגבלת באחוז המימון. היא גם אחוז מימון וגם מס רכישה. נכון, אז כן. חייב לקחת את זה בחשבון, במיוחד שעושים צעדים כאלה, איך זה גם ישפיע, כי גם המשכנתה שהיא משלמת, זה פוגע לה ביחס החזר. נכון. יש הרבה מאוד דברים, וחייב לשים לב לפני שהם מבצעים את העסקה, באמת להתייעץ עם בעל מקצוע. כן, בכל עיגול פינות צריך להכניס להם לראש, רגע, בואי נראה מה יקרה עוד כמה שנים. השלכות, בדיוק. כן. נכון. אז זהו, וזוגות צעירים בכללי, ההגעה לדירה זה בכלל מרוץ, כמו שאומרים, מרוץ לדירה. אתם חושבות שזה משהו שהוא קליל? אני רואה את זה ככל שהזמן עובר, כמשימה בלתי אפשרית. זה ממש נהיה יותר ויותר קשה, וגם המחירים עולים. נתחיל מההון העצמי. המחירים עולים וההון העצמי גדל וגדל וגדל, שבעצם... גם כאן מצאו כל מיני פתרונות, כמו ה-10-90, 20-80, כל מיני... אני לא יודעת אם זה כל כך פתרון, זה לא פתרון, זה פשוט מצויר כפתרון, כי בן אדם אומר, אני מביא רק 10% כרגע, סבבה, וברכישה עוד כמה שנים, שיהיה בהצלחה. ואז הוא נכנס לתוך נעליים גדולות מדי, ומוכר את זה כדירה שהוא שלמה. נכון. וצריך הרבה מאוד פרצות. עשיתי עסקאות כאלה של, זה נקרא עסקה בנעלי, כאילו נכון, להיכנס שלא כולם מאשרים. לא כולם מאשרים, נכון. להיכנס בעצם בנעלי מישהו שכבר רכש, והוא לא יכול לסיים את העסקה. נכון. זה סופר מורכב, והרבה אנשים בעצם היום... שעשו את זה, אין להם איך לסיים את העסקה. זה מאוד מפתה. זה הסיכון. זה מאוד מפתה, ואם שמעתי נכון, גם רצו לבטל את העניין הזה. הם ביטלו את זה. אז היום יש הלוואות קבלן. בדיוק. תמיד, איך להגיע למצב? מוצאים את הפרצות האלה כל הזמן. כן, בישראל, במדינת ישראל, תודה לאל, סוגרים לך דלת, פותחים לך... איך אמרנו את המילה קומבינה? קומבינה. לא, זה כי זה קומבינה חוקית. נכון. במסגרת החוק. אבל כן, ויש מלא אנשים. קומבינה כי אנשים לא מבינים את ההשלכות. הם חושבים, הנה, יש לי פה פתרון וזה קל.
בקהל, והאנשי מחירות של הקבלנים הם תותחי מחירות, הם מוכרים את זה, כאילו הם סוגרים לך את כל הפינות והשאלות. והרבה פעמים יוצא שלקוחות שמכירים או מגיעים אליי לפני שהם כבר חתמו, ואז הרבה פעמים עושים שיחת ועידה עם אותו נציג מחירות, ואז אני שואלת אותו כל מיני שאלות של מה אם ומה אם, כמו הצמדה למדד, מה קורה. כל מיני, מה אם, וכשהוא לא יודע לענות, אז הלקוח אומר, וואו, תודה לאל ששאלת השאלות האלה בשבילי. כן, שלא חשבתי לשאול את הדברים האלה. כן. גם לרוב יש עורכי דין שמלווים את הפרויקט, אז הם אומרים, אתה לא צריך עורך דין, הנה חסכנו לך, יש עורך דין של הפרויקט. 5,000 שקל, וכן. ואז הוא בצד, זה כמו שאמרנו מקודם, הניגודי עניינים, הניגודי אינטרסים, המטרה של העורך דין של הקבלן, עם כל הכבוד, זה ידאוג לאינטרסים של הקבלן. נכון. כאילו תמיד תקיפו את עצמכם בבעלי מקצוע, זה תמיד מה שאני אומרת, גם במשכנתא, גם למשל שואלים אותי על מיסים, תתייעץ עם העורך דין שלך. נכון. יש יותר טוב מזה, יהיה לך אינדיקציה ברורה. למה ללכת באוויר? אפילו יועץ מס וכל מה שקשור למיסים כמובן, אם זה משהו שהוא פשוט וזה בסדר, אבל אם יש כל מיני עסקאות מורכבות, לאבא שלו, לדודה שלו, לסבתא שלו, זה ירושה, שליש, חצי, זה, קחו יועץ מס. בסוף בן אדם קונה דירה, אתה תשקיע באנשי מקצוע, כי באמת הם אלה שילוו אותך, הם אלה ששמים את החותמת שלהם על הבית שלך. אם אין לך את הידע, אל תלך תרכוש את הידע, תעשה את כל הקורסים, תהיה לעורך דין ותהיה שמאי ותהיה יועץ משכנתאות. ככה אנשי מקצוע. הרבה אנשים אומרים, כן, עשיתי קורס ייעוץ משכנתאות. סופך אותך ליועץ? לא, אתה לא בשוק. כמה קורסים עשינו אחרי שעשינו קורס ייעוץ משכנתאות? זה וכמה כנסים. בסוף גם השוק דינמי, מה שהוא למד לפני עשור. גם הניסיון וההיכרות של השוק, אתה לא לומד את השוק בקורס. והקשר עם הבנקאים. והקשר האישי עם הבנקאים. כן, זה הכל ביחד, זה עניין של שנים, זה לא משהו שעשית קורס. ידע זה כוח, זה לא מסתכם בקורס אחד. אתה יכול להבין פחות או יותר את השיחה שלי איתך, את מה שאני אומרת לך על המסלולים, זה ייתן לך קצת יותר שכל, אבל לא במצב של לעשות לעצמך לבד את המשכנתא, לדעתי, נכון לכרגע בכל מקרה. גם היום, בתכלס, מי שרוצה קצת להכיר, יכול להיכנס לגוגל, ChatGPT ולקרוא. ChatGPT פחות, הוא סגור על זה שהפריים כמה, 3.5%? פעם אחרונה שבדקתי זה היה, הוא כתב, אפשר לקחת הלוואה לא, הוא אמר, תבקשו מהבנק, מהבנקאי, שייתן לכם בפריים -1%, ואז יצא לכם 2.25. שווה. אז הפריים 3.25. ללקוחה ששלחה לי, וואו, איזה שווה לפחות מים, איך אפשר גם. ממש ככה. כאילו זה, בואו נדבר על הפיל שבחדר, עוד כמה שנים, לכו תדעו, יחליפו הרי חצי מהעולם, מהאנשים בעצם שעובדים מול הטכנולוגיה. יש סיכון. יש סיכון. יש בזה סיכון, כמו בכל דבר. אז מה היתרונות של יועץ משכנתאות בעידן הזה? אני עדיין חושבת, נכון להיום, כן, לא יודעת מה יהיה עוד כמה שנים, כמו שלא ידענו על ChatGPT, שפתאום יופיע לנו, וינהל לנו את החיים, אבל אני חושבת שבעניין של המשכנתא, זה נושא מאוד מורכב, אלא אם כן הוא יהיה יותר קליל בכללי, כמו מסלול אחד, לדוגמה, שלא צריך להביא. כן, אבל ניסו את 3 מסלולים האלה, זה לא עבד. נכון, אבל כי תמיד היועצים מכניסים את המסלול הרביעי שמותאם ללקוח. נכון. השאלה אם הצ'אט יודע לעשות את זה. אז לדעתי זה לא, בלי מגע אנושי זה יהיה מאוד מאוד קשוח, כי זה לא רק מסלולים. בואו, משכנתא. זהו, זה מה שאמרתי קודם. לא תהיה בעיה לתכנת את ChatGPT, לעשות מסלול רביעי וגם חמישי ועשירי, ולתת תרחישים, וכל הדברים האלה שהמערכת עושה, ועוזרת לנו לעבוד, לא תהיה בעיה לתכנת את ChatGPT. אבל מה שכן, זה אף פעם לא יהיה בן אדם. כאילו אם עכשיו מישהו בלחץ ובהיסטריה, ופתאום המוכר שלו קרא איזשהו משהו ובלטם, זה לא בן אדם עכשיו להתקשר אליו, ובן אדם שמרגיע אותך, ובן אדם שאל תדאג יהיה בסדר, ואני אסגור עם הבנקאי. זה משהו שכנראה הוא יגיד לך, וואו, שאלה טובה. טוב ששאלת. הפתעת אותי. הייתי במקומך הולך לחתום על זה. אני לא הייתי קונה את הבית. אני לא הייתי קונה את הבית. אני מפוצץ את העסקה. זה משהו שהצ'אט, הבינה מלאכותית לא תוכל. צריך מגע אנושי בנושא הזה. נכון. כמה פעמים קרה לכם, כמו שאריאל אמרה, כמה פעמים קרה לכם לקוחות שבאו לחתום ואמרתם להם, תקשיבו, זה קצת גדול עליכם. לא סתם יש כאן רגולציה שמגבילה אתכם לכל מיני, גם באחוז מימון, גם בהכנסות. בן אדם שבא אומר, אוקיי, אני משכן פה ואני משכן שם, וכך עוד הלוואה מפה והלוואה משם, ובן אדם שמכניס 20,000, משלם 14,000 על כל ההוצאות של הדירה. ואיפה כל העלויות של המחיה מסביב, שזה רק הולך ומתייקר. ברור, ואז אנחנו באים, כי הוא לקח לפי רגולציה, אין בעיה. הגבילו אותו במשכנתא, וכל המסביב מאוד פרוץ. נכון. על זה אין רגולציה. אז גם הצ'אט וגם הבנקאי שמאוד רוצה למכור לו הלוואות, יגיד לו, תשמע, תיקח כמה שאתה רוצה, אתה לקוח טוב, אנחנו 20 שנה מכירים. איזה קפה טעים. וואו. 20 שנה אני הבנקאי שלך. תוציא לו את האוראו מלמעלה. כן, ואז נותנים הלוואות. אתה רוצה לשלם כמה שפחות? יאללה. יאללה, עלינו, כן. אז עשיתי לך הנחה. כן.
רק כי אתה חבר כוח. מהפתיחת תיק, רק 360 שקלים שלם. ואז בעצם מה שקורה, שבן אדם לא מצליח לעמוד בהחזרים, ונכנס ללופ, ואין מי שיבוא וייתן לו את הברקס. נכון. כאילו זה פשוט חוסר אחריות להביא בן אדם למצב כזה, שעם החזרים כאלה אסטרונומיים, וקראו לי הרבה מאוד מקרים כאלה, אני בטוחה שגם לכם. ברור, כן, יש כאלה שעוצרים, אומרים, היום זה לא מתאים, אפשר לבדוק עוד אופציות, עוד פתרונות וכאלה, אבל יכול להיות עוד כמה שנים, וכיום זה גדול לכם, אין מה לעשות. עוד משהו שאני יכולה לחשוב עליו עכשיו, תוך כדי שאנחנו מדברות, שעולה לי עם הבינה מלאכותית, הרי כל דבר שהוא דיגיטלי, במרכאות, אנחנו חיים הרי במדינת הקומבינות והקשרים, זה משהו שאני חושבת שאפשר יהיה לקנות אותו באיזשהו מקום, שבנק מסוים יוכל לממן בינה כזו או אחרת, כדי לגרום לו לכוון לבנק כזה או אחר, סתם אני חיה מפליגה בדמיון, וזה משהו שאת האמון שאנחנו ניתן ללקוח, שהבנק יקנה את ה... בדיוק, אותנו אי אפשר לקנות בסופו של יום, מי שמשלם את שכרנו זה הלקוח בסופו של יום, ואנחנו נבחר את מה שנכון בסופו של דבר לא, ולא לבנק. זה עוד נקודה למה בסוף אנחנו עושים משכנתה, אני עושה משכנתה ללקוח כמו שהייתי עושה לעצמי. הייתי אומרת, אוקיי, במה הייתי יכולה לעמוד? אני אומרת ללקוח, יש לך ילד קטן, נכון? אשתך בחופשת לידה, מזל טוב. כמה אתה משלם בחודש מעון פרטי? 4,000? קח את זה בחשבון לשלוש שנים הבאות. כן, נכון. וואו, זה משמעותי. וילדים זה הוצאות, לא מעט הוצאות. שהולכות וגדלות, גם אחרי המעון. בואו נדבר על החזרים חודשיים שעולים. חברה סיפרה לי, לא מניסיון. כן, עם 5 ילדים, יש לך ניסיון. בואו נדבר על החזרים חודשיים שעולים. החזרים חודשיים שעולים. דרך אגב, שלא לוקחים בחשבון כשהייתה לנו עלייה מלפני כמה, שנתיים, שנה וחצי שהתחילה כל כי מי מציג תחזיות? מי בא ואיזה אינטרס יש לבנק לבוא ולהגיד ללקוח, תקשיב, אתה משלם X היום, אבל תיקח בחשבון שהמסלול הזה והזה, בין אם הוא צמוד מדד, בין אם הוא ריבית משתנה, פתאום אתה תמצא את עצמך עם החזר משכנתה שאתה לא יודע להתמודד איתו. נכון. אפשר לומר כלל אצבע, כל מי שעלה לו המשכנתה בשנים האחרונות, בשנה, שנתיים, 3 האחרונות, ללכת לבדוק מחזור משכנתה. רוב היועצים גם עושים את זה ללא תשלום. אז אני אומרת, אנשים מתעצלים להוציא אפילו דוח. לא, עזבי מתעצלים, הם חושבים שזה חתונה קתולית, הם יודעים, חתמנו, פה זה נגמר, אי אפשר לשנות כלום, הם לא יודעים. עוד הפעם משכנתה, עוד הפעם לעשות את התהליך, וואי, איך רצתי, איך באתי שמי. הם לא יודעים שזה במרחק של קליק, כאילו לקוחות עושים משכנתה תוך 2-3 עם יועצים. במחזור פנימי, שזה באותו בנק בעצם, בלי לצאת החוצה, אפשר לעשות את זה תוך כמה שבועות, תלוי איזה בנק. כן, תלוי באיזה אפשר, אני יכולה להגיד לכם שתוך כדי החגים עשיתי מחזור ב3 שבועות. אפשר לעשות דבר כזה. אני נגיד שאני בודקת ללקוח מחזור משכנתה, אני רואה שם חיסכון שהוא יכול לחסוך באמת כסף והוא באמת הולך על זה. אין כאילו, אני כל כך מאושרת בשבילו, שבן אדם חוסך, ולא אומר, לא, עוד פעם, כאילו מתעצל להיכנס לזה, ואני תמיד אומרת... למה? הוא לא יכול את הכסף הזה לתת לילדים שלו, לבית, להשתמש בזה למשהו, מאשר לתרום את זה לבנק? אני גם אומרת שאם, נגיד סתם, יכול להיות הוא כרגע לא פנוי לשלם עוד כסף על השירות שלי, או... תעשה לבד. אז אני אומרת, אם לא איתי, תעשה לבד. בדיוק. תעשה לבד, אבל תעשה. כי כואב לי לראות את המספרים האלה במערכת שאנחנו בודקים את המחזור, שהבן אדם לא עושה עם זה כלום. היה לי מחזור עכשיו, ממש לאחרונה, 900,000 חיסכון. וואו. מטורף. זה הרבה כסף, זה פסיכי, זה להעביר מסלולים. לגמרי. אפילו הבנקאית אומרת, וואו, אני לא מאמינה שלקחת את התיק הזה, יכעסו עליך שם למעלה, על החיסכון. שיכעסו. אין מה לעשות, בסוף רואים את המספרים. ואז הרי מה התפקיד שלנו כיועצים? לא רק לעשות את הפנימי, לבדוק גם בחיצוני. בואו נכניס את הלקוח לתחרות, הוא לא שבוי. נכון. יש פה על 900,000, אני עוברת לאילת לחתום שם על משכנתה. נכון, אבל יש לפעמים מגבלות לצאת לבנק אחר, אבל בכל זאת כן צריך לתת. אבל עדיין, בשביל לחסוך 900,000, תעשי את התהליך. תעשי 2-3 ריצות, זה קצת לא נעים, מי שישמע, אבל החיסכון של הכסף, אפשר לעשות פה כל כך הרבה דברים אחרים. בסוף את רוב הבירוקרטיה היועצים עושים. על זה משלמים לנו גם את הכסף. נכון. וההדרכה הזאת, למשל, הלקוח מקבל ביטחונות, שזה המסמכים. זה בכלל בטח, מקבל את המסמכים, סט מסמכים מהבנק, יאללה, תחתימו את העורכי דין והמוכרים. הבנק מעביר, ברגע שהוא מעביר את זה ללקוח, הלקוח לא יודע מה לעשות עם זה. כשהוא מעביר ליועץ, אוקיי, בוא נעשה שיחה ביחד עם העורך דין, על מה אתה חותם, אתה צריך נוטריון, ידאג לך לנוטריון בבנק, אתה צריך תציר, אתה צריך... זה מקליל, זה מקליל. ממש, חלוקת משימות. בשפה שלהם, לא בשפה של הבנק, שלא ברור מה כתוב שם. עכשיו הנה רשימת כללות, כאילו זה כמו מרשם של תרופות. טופס טיולים, עשו את זה נחמד בבנק. טופס טיולים, איפה פוגש אותי
היה לי איזה לקוח, התווכח איתי על הסבת ערבות, הוראה בלתי חוזרת. איך תסבירי, לא מדובר באותו מסמך, כאילו, יש את הטופס הזה, או צד ג' שזה המוכרים, משהו שם לא יסתדר. כאילו דברים שהם כאילו כאלה בסיסיים, כי אנחנו מתעוררים מהשינה והולכים לישון עם המשימות. לפעמים אם לקוח שוקע בתוך משימה והוא בעמוק, ואני רואה אותו בלחץ, אני אומרת לו, אוקיי, תקשיב, יש לך עורך דין, נכון? אתה רוצה אני אתנהל מולו? זהו. אני בדרך כלל משחררת. שלח לי מייל, אני אעשה הכל מול העורך דין. אני גם. אם זה רואה חשבון שאני מעבירה לו מסמכים, מה זה מבוקר, לא מבוקר, תשלח לי את המספר שלו. אנחנו מדברים באותה שפה. אני אדבר איתו. אנחנו מדברים עם האנשי מקצוע באותה שפה, ומבינים אחד את השני. ומעריכים את זה, שכאילו מורידים מהם, וואו, הצלת אותי, וואו. והלקוח גם חסכנו לו זמן, וגם את הלחץ הזה, מה אני הולך לעשות עם זה? המסמכים, הנושא של המסמך לא ברור, מה זה אומר. ואז במקום לעשות את הפינג פונג הזה, טלפונים, להסביר לו ולתרגם לו וכל העניינים, אני שולחת מייל לעורך דין, מכתבת את הלקוח, שהוא יהיה בעניינים, שיש התנהלות, שאנחנו ממשיכים להתנהל והכל. בודק את המידע בזמנים, שהכל מתוקתק, וזהו, כאילו, לא... אפשר להבין את הלקוח, גם אני אומרת לו, מה אתה עובד? אוקיי, באיזה תחום? במהנדס תוכנה? אוקיי, תביא לי לקרוא. אני רוצה עכשיו את כל מה שעשית היום, תן לי לראות מה עשית. אני אקרא את הכל, אני אגיד לך מה זה סינית בשבילי. נכון. אותו דבר מה שאני עושה, זה סינית בשבילך. בדיוק. נכון. לא סתם לקחת אותי, תן לי, תסמוך עליי. אתה משלם לי כסף, תסמוך עליי, אני אעשה את העבודה הכי טובה שאפשר. לגמרי. וגם העורכי דין וכל הבעלי מקצוע באים ואומרים, וואו, כולנו יחד. נכון. זה הכי כיף. והלקוח מרגיש מאוד עטוף. נכון. העסקה מתוקתקת, היא זורמת, שיש זה, כאילו היה לי תיק שסיימתי לא מזמן, והיה לנו קבוצה כאילו עם העורכת דין של הלקוחות, יצא שזה תיק שכאילו עשיתי גם את המחירה, וכאילו הייתי היועצת משכנתאות גם של הקונה וגם של המוכרת, בעסקאות נפרדות, וכאילו הדברים כל כך זרמו, ואת מדברת באותה שפה, וכאילו עורכת דין כל כך פרגנה לי, ואני פרגנתי לה, כי באמת כאילו, כל מה שצץ פתאום, וצצו ברוך השם דברים, הכל כאילו טופל ברמה, כי כאילו, והלקוחות מהצד כאילו, נפלה להם הלסת, שאתם מדברות באותה שפה, ואני כאילו לא חלק מהלופ הזה, כאילו וואו, בחרתי כל כך נכון. ואז פתאום תרגישי בנוח גם להפנות לאותה עורכת דין לקוחות, והיא תרגיש בנוח להפנות, גם לי יש הרבה מאוד קשרים כאלה, אני יודעת שהם בידיים טובות, וזה ידיים שאני מכירה. ברור, אם לא נמליץ. אז העסקה מעולה, יוצאת ממש טוב. נכון, זה מתוקתק, ובאמת מקצועיות, זה הכי חשוב. זה מקצועיות, ולתקתק גם לעמוד בזמני, ולא לישון על המסמכים ששלחו והכל. הכל צריך לתקתק, כי יש בנקים שאנחנו מאוד תלויים בהם, בבנקאים. מי שהגיע, ילד שלה חולה, מי שלא הגיע, אז הכל צריך לקחת חופשות, מי מחליף או לא מחליף, יש בנקים שלא דואגים למחליפים. אז, וחופשות של הבנקאים, כמו שעכשיו היה סוכות סוכות, חגים ללא הגבלת זמן. כן. שנה. אתה בו סגור מעכשיו עד, דברו איתי עוד חודש. עד אחרי חנוכה בעזרת כן, הכל נעצר. אגב, למשל גם במצב כזה, כשיש חופשות ויש חופש גדול, אז כשבעצם לקוח מגיע אליי ואומר לי, איך אני אבנה את הלוח תשלומים? אני אומרת לו, וואו, יש חגים באמצע, אני פותחת את הקלנדר, יש חגים, יש חופש גדול. מה חופש גדול משפיע עליי? משפיע. למה הוא משפיע? בנקאים בחופש, השמיים בחופש, העורכי דין בחול, אתה בחול. כאילו זה לופ כזה שאנשים אומרים, יאללה, חודש, מה בעיה לקחת משכנתה בחודש? הם לא חושבים על זה, ואז אופ נתקעים. וכמה כסף את יכולה לחסוך להם בסיטואציה כזאת? מספיק שהם יאחרו בכמה ימים. לפי הזמנים של החוזה, זה משהו שמראש את מונעת את זה. נכון, צריכים לשלם פיצוי. יש הרבה דברים שאנחנו, ברגע שמגיעים אלינו לקוחות, אנחנו יכולים למנוע מראש. נכון. אנחנו יכולות לחשוב מראש, ולחשוב על סיטואציה עתידית. לחשוב על סיכונים. שיכולה לקרות ועל סיכונים, על טעמים, שהלקוח אין לו שום מושג. למשל, אחוז מימון. אלא אם כן הוא קונה כל חודש דירה, אז אולי הוא יבין, אבל אם לא... היה לי לקוח עכשיו שאומר לי, קיבלתי כבר אישור עקרוני, במוקד, אני רוצה להתקדם איתך, הבנתי שאני לא מבין כלום, חוץ מזה שיש לי אישור, קיבלתי גם הפניה לשמאות, אני איך לעשות שמאי. כאילו, לעשות שמאות דרך ההפניה. אמרתי, למה אתה עושה שמאות מקדימה? כאילו, מה הסיבה? יש לך אחוז מימון גבוה? כי הרי איך עובד בעצם האחוז מימון מהבנק? אם בן אדם רוצה 75% מימון, או מימון מסוים, בעצם מה שקובע זה מחיר השמאי שקבע, או מחיר החוזה, הנמוך מבין השניים. נכון. הוא רוצה 22% מימון. אמרתי לו, למה אתה עושה שמאות מקדימה? זה 5,000 שקל. כי הוא לא שמע את זה. בזה אני קצת חולקת עלייך, את יודעת, כי לפעמים, זה נכון מה שאת אומרת. יש לו שמאות מלפני 4 שנים על הנכס. זאת אומרת, הנכס זוהה, והערך שהיה, הוא היה בערך כמו מה שהוא קונה היום. אז למה לעשות? למה לשלם 5,000 שקל? בואי, אני אשאל אותך שאלה. את הולכת קונה רכב, שזה
הרבה פחות ממחיר של בית, ואת עושה, את לוקחת אותו לבדיקה מקדימה. פה זה בית, לא יודעת, פתאום הבעלים שקנו, פתאום הם החליטו, לא יודעת, לשבור מרפסת, להפוך אותה לחדר, ומה שאת רואה בעין, סבבה שהנכס זוהה והוא במקום. אבל בתכלס יכול להיות הרבה דברים שהשתנו מאז, ולא הייתי קונה, הייתי עושה גם בדק בית, לראות שאין נזילות, לראות בדק בית, אבל יש לך בסוף היתר. ובכל מקרה הוא יעשה שמאות. ומה אני יודעת להשוות, הוא יעשה שמאות אחרי שהוא יחתום על חוזה. נכון. נו. בסוף, חלק מהתפקיד. אחוזי מימון לא ישפעו פה. לא קשור לאחוזי מימון, אני מדברת לדעת מה הוא קונה בלי קשר לאחוזי מימון. אחוזי מימון זה יפה, זה סיבה אחת. אבל חלק מהתפקיד של העורך דין, בדיוק, זה גם להוציא את כל המסמכים, תסריט בית משותף, כמה פעמים נתקלת בעורכי דין, נכון, זה גם נכון. לא כאלה שאת עובדת. את ממליצה לכל לקוח להביא שמאות מוקדמת? כן. וואלה. וואו, כן. אני ממש לא. כן, גם אני לא. זה בזבוז של זמן וכסף, וזה הרבה כסף. כן. אבל את קונה בית. את לא נכון. קונה רכב, את קונה בית. את רוצה לדעת שמה שאת קונה זה לא חתול בשק. את רוצה לדעת שלא יודעת, את לא יודעת מי שגר שם עכשיו בבית, החליט לעשות איזה שיפוץ עצבני, את רואה בית עכשיו, לא יודעת, פתוח, מפלס אחד, הכל מהמם, בפועל, בהגדרה שלו, יכול להיות בית פרטי, כן, אבל אם זה דירה... בלי קשר לאחוז מימון, את בעצמך, מה שאת מצפה למה שאת קונה, ובפועל בתכלס, לא יודעת, אולי ביום מן הימים תרצי למכור. בגלל זה יש לך תוכניות והיתרים. אבל מאיפה אני יודעת להשוות לתוכניות? לא למדתי. יש בעלי מקצוע שעושים... שמאי? שמאי? בסדר, גם שמאי, אבל קודם כל בחוזה, בדרך כלל יש סעיף שאומר שעבר כל המידע. זאת אומרת, אם הוסיפו משהו, אבל אני לא יודעת, הוא קנה נגיד את הבית ככה בלי משכנתה, זה שמכר לי עכשיו, הוא לא יודע ששינו משהו בבית. לא יודעת, אני לא הייתי, אני באופן אישי. לא, יכול להיות, אבל את הולכת על חריגים, את הולכת על חריגים. מתווכת, שאני מתעסקת גם בנדל"ן, אני רואה את זה גם בדירות כאלה, נכון, זה יכול לקרות. יכול להיות בית פרטי, כן הייתי ממליצה, כי יכולים להיות שם כל מיני תוספות, הורדות וכאלה, דירה, חוץ מלהוריד את הקיר הזה של המרפסת, את יודעת, לא יודעת עד כמה אפשר לעשות שם שינויים, אבל יכול להיות שצריך לחשוב על זה, זה לא חתול, עוד פעם, אני בן אדם, אני כאילו בתור, אני בן אדם מאוד פחדן, מאוד יסודי, מאוד חייב לבדוק בכל דבר בחיים. ואנשים מסכימים לשלם? זה קשור... אני מציעה, הרוב זורמים, כי יש היגיון במה שאני אומרת, ויש כאלה שכאילו, את יודעת, פחות מתכוונים למכור את הדירה בהמשך, פחות כאלה, פחות אז לא, וזה שלהם, אבל אני עדיין כאילו יש כאלה שגם מקשיבים יותר לעורך דין בנושא הזה. שלהם, אני אומרת את שלי, בסופו של דבר הבחירה היא שלהם, זה לא פוגש אותי ברמה האישית. אני נגיד עכשיו יש לי תיק שפנו אליי, שהם צריכים 70% מימון, דירה חליפית, ואני יודעת שאין להם שקל מיותר. אין. זאת אומרת שאם השמאי בא, הם קונים יד שנייה, אם שמאי בא ומעריך את זה בפחות, הם צריכים להוסיף מאיפשהו כסף, שאין להם. אז מראש, אחרי שסיימנו וסגרנו שאנחנו עובדים ביחד, שלחתי מייל לעורך דין המייצג את הלקוח, יש שם עוד כל מיני נושאים בעסקה שצריך לקחת בחשבון. אחד מהם רשמתי שאני ממליצה על שמאות מוקדמת, בגלל אחוזי מימון הגבוה שהם לוקחים. זרמו, וכרגע מזמינים, וזה, ChatGPT לא יחשוב על זה, ולא יגיד את זה. נכון. ועצם זה שאני חשבתי, לקוח לא יודע את זה, עורך דין, אני לא יודעת אם הייתי מציע או לא, לא עורך דין, לא יודעת. כן, לפעמים העורכי דין הם יחד עם המתווך, והם רוצים לסגור, אני לא מדברת, כמובן שיש את הישרים, אבל תמיד יש את האלה שרוצים לעגל פינות ולסגור עסקה מהר, ולא, ואני בדקתי ואני יודע, ובסוף מי שחותם על החוזה זה הלקוח, ומי שמתחייב על החוזה זה הלקוח. ואני חושבת שקונים בית, בדיוק, ואנחנו נצטרך להתמודד עם זה, גם אם אנחנו לא נצטרך להתמודד, והוא ייקח יועץ אחר, או שהוא יעשה לבד, עדיין בסופו של דבר הוא קונה בית במעל 1,000,000 שקל במקרה הטוב, לא יקרה כלום אם הוא ישים כמה אלפים לשמאות מקדימה. אני אוהבת לשבת עם הלקוחות שלי, גם על כל ההוצאות העתידיות שיכולות להיות להם ברכישה של הדירה. שמאי בדרך כלל לא מוקדמת, אבל גם כן. פתיחת תיק היום זה באמת מינורי, אבל יש את כל המסביב, תיווך. נכון. שהיום כמעט כל דירה נמכרת עם תיווך. גם צריך לקחת בחשבון, כמו שאריאלה אמרה, שיפוץ, ריהוט חדש, מזגנים, סורגים, רשתות שהן, זה עולה הרבה מאוד כסף כל המסביב. בוא נאמר, תמיד אני אומרת להם, ההון העצמי שיש לכם, תורידו 100,000 שקל לכל המסביב. נכון, זה לפחות 100,000 שקל. כי בסוף המשכנתה, היא עוברת ישירות למוכר, או לקבלן, והיא לא הולכת להרבה... שזה גם אנשים לא יודעים. הרבה אנשים לא יודעים. הם לא יודעים, נכון. הם אומרים, תנו לי את ה1,000,000 שקל, אני אסתדר, אני אחלק. לא, לא, לא. שומעים... המיליון עובר ישירות למוכר, נכון. וכל הוצאה מסביב יורדת מההון העצמי, בואו נגיד לי את המשכנתה. אז נכון, צריך פה באמת לחשב את כל העלויות, הכל, בשביל לדעת כמה כסף לבקש. אני גם אומרת,
בואו נבקש יותר, מקסימום תקחו פחות. נכון. ולא יקרה שום דבר, עדיף מאשר שאחר כך אנחנו נהיה בלחץ. נכון, כי פתאום צץ משהו עם האוכל, כמו שאומרים, בא תיאבון, הם מתקרבים לקראת הבית, פתאום בא לי לשנות פה. מי שמתחיל שיפוץ, זה לא נגמר בדיוק, פתאום בא לי ככה, פתאום בא לי זה, מאיפה נביא עכשיו, בוא ניקח עוד הלוואה, זה יפגוש אתכם ביחס החזר, הלוואה לא תיפרס לכם ל-30 שנה. נכון. אז תמיד עושים את הדברים האלה מראש, וזה באמת חשוב עם כל לקוח ולקוח, לעשות את התאום ציפיות ולהתאים את ה... ואפרופו הלוואה, מה שדיברנו לפני זה, לגבי משכנתא מפחידה וכאלה, שהרבה אנשים מעדיפים לקחת הלוואה, אם הם צריכים איזשהו סכום כסף, לא יודעת, 100,000 שקל, 200,000 שקל. ולא להיכנס לתהליך של משכנתא. יש לזה יתרונות, יש לזה חסרונות, ופשוט משכנתא מפחידה, ותהליך מפחיד. הבירוקרטיה, אנשים מפחדים מבירוקרטיה. נכון, והיום כמעט כל בנק מציע לקחת הלוואה בקליק, שלוחצים. נכון. יותר מדי קליקים. אף אחד לא בודק את הריביות. עזבי ריביות, ריביות לא מעניין. בכזה קלות, בכזה קלות. אתה יושב בכיף שלך, לא משנה איפה אתה יושב, אתה פשוט... עכשיו בא לי לסגור תאילנד. כן. באמת בא לי לסגור תאילנד. זה כמו הקניות האלה שעושים באמצע הלילה, מכירות את זה, לא מצליחים להירדם, אני עם הטלפון, היא קונה בכל הצבעים. אני יושבת בטלפון, וואי, איך אני צריכה מגב כזה, שבוע שעבר הזמנתי 4 מגבים. ואז בבוקר את אומרת מה עשיתי. אתמול הגיעה חבילה, אני אומרת מה זה. בלילה, אני שואלת אותה, תגידי, לבת שלה היום הולדת, אני אומרת לה, איזה מידה, לני, 3 או 4? זה היה 12 בלילה. ואז היא עונה לי, לא יודעת, תלוי, זה אמרתי, אבל איפה את מסתובבת בשעה כזאת שאת רוצה לקנות לה? אני אונליין. אמרתי לה, מה סתם, ברשת. אז ככה, ישראלים, קהל שמאוד מאוד אוהב אונליין, והלוואות בקליק. לפני כמה ימים פנתה אליי חברה שלי, שיודעת שאני עוסקת בכל הנושא המימון, ואומרת לי, אני רוצה לעבור בנק, וזה, האם בבנק החדש יתנו לי גם הלוואה בקליק, כמו שמציעים לי עכשיו בבנק שלי. אני נפתחו לי העיניים והאזניים, אמרתי, מה? הלוואה בקליק? את לוקחת הלוואה בקליק בלי לשאול אותי, אומרת, לא, אני רק מתייעצת. אמרתי, יופי, קודם כל מתייעצים לפני. תברכי כמו מש. לפני שהגעת ל-300,000 בקליקים. היא אומרת, מה, 200,000 שקל, אני יכולה בקליק. בשנייה מעבירים את הכסף לחשבון. איך זה מפתה, אבל... את לא מבינה כמה. כאילו, בן אדם חוסך שקל לשקל לשקל, פתאום יש לו ראש כזה, לא יודעת, חסכתי החודש, יש לו 10,000, 20,000, וואי, אני מצליח, אני זה. אני יכול בלי להתאמץ לעשות 200,000. מה זה יעלה לי? 2,000 שקל? בחודש? מה? למה אני לא אקח גם רכב חדש כמו כולם? כמה זה יעלה? 2,000 שקל בחודש? יאללה, בוא נעשה את זה. זה מטורף. אנשים מאוד מתפתים. בן גוריון מפוצץ בלובים. מה זה לובים? כן, אמרו לנו שאפשר לפגוש שם לקוחות שחוזרים. להכניס להם איחוד הלוואות. וואו, חופשי. שדרך אגב, גם... זה המקום הכי טוב להעמיד עמדה שתדעי. אולי נפתח שם פודקאסט. בטח. זה רעי. בטח, אני רושמת. בפרק הבא אנחנו מצלמות בבן גוריון. אני מקווה שהם מגיעים לשם עם כל הציוד. עם כל התפאורה, כן. והשמפניה. וואו, כמה שקיות חזרתם לחיי הפודקאסטים. לחיי הפודקאסטים. יאללה, הפודקאסט הבא בבן גוריון, יהיה לנו הרבה לקוחות משם. רגע, אנחנו נטוס לאילת לכנס. רק תשים. תשים, ואיך נחזור עם כל הקניות? נשלח אותם עם... גיא מגיע. גיא יפגוש אותנו שם. יאללה, בואו נדבר על משהו מעניין. רגע, שנייה. אמרת שאת בתיווך. רגע, אני רוצה להמשיך עם ההלוואות, שנכון להיום, אפשר לקחת הלוואה מכל בנק בעצם. אפשר להגיע, יש לקוחות שמגיעים, 600,000 שקל, הלוואות. שזה מטורף, בלי, שאין להם דירה. כן, זה... בבנקים נותנים את זה. זה מאוד שכיח, אני רואה את זה המון. אתה פותח חשבון, אתה לוקח הלוואת, איך זה נקרא, הצטרפות, הלוואת הצטרפות. הלוואת רכב, שיפוץ. ואין בעצם חפיפה בין הבנקים, שהם בעצם, או שהם רואים בדוח אשראי, הם הרי מוציאים. כל עוד הדוח שלך תקין, ואין לך החזרים, את ירוחה, ואת מקבלת. מתי הבעיה? כשכבר מגיע מינוף מעל, ואז כבר נסגר להם הברז, הם כבר לא יכולים בקליק, ואז הם לא יודעים מה לעשות מפה, ואז הם פונים אלינו לעשות איחוד הלוואות. נכון. זה מטורף. ובלי נכס זה בעייתי יותר לעשות איחוד הלוואות. עכשיו פנה אל הלקוח שיש לו חוב של 300,000 שקל בבנקים וכאלה, ויש לו עוד 500,000 שהוא חייב למשפחה. וואו. בן אדם ממונף 800,000 שקל, בלי נכס. בעייתי. בעייתי, לדעתי גם זה לא מומלץ. חדלות פירעון. חדלות פירעון, אמרתי לו ככל הנראה זה מה שתצטרך לעשות, עם כל הצער שבדבר. אנשים חייבים לקחת בחשבון, כמו שאריאלה אמרה, זה לא קונים תותים בשוק, אלא באמת קונים פה בית, יש כאן השלכות, יש כאן הוצאות. לפעמים אנשים אומרים, אוקיי, אני אעמוד בהחזר משכנתא כזה או אחר,
אבל יש את כל המסביב, אם זה ארנונה ומים וחשמל וגנים וילדים שבאים, וצריך לבוא ולהגיד ומכוניות. להם לפני, קחו בחשבון, יש לכם פה עוד XYZ של סכומים לא מבוטלים. לרוב הלוואות של רכב, למשל, או מימון של רכב, זה גם, זה כמעט כמו משכנתא. לא רק הלוואות. בואי רגע נדבר על הוצאות של סופר. את יודעת כמה הולך סופר בחודש? שזה מספרים שהם... ישראלים גם קונים. אני חושבת שיש לי תרמיטים בבית, שיהיו בריאים, באמת, כאילו, אני גרה בסופר, באמת, אז כמויות... כל יום סופר. אז לא לכולם יש 5 ילדים בבית, אבל עדיין משפחה ממוצעת, מוציאה המון כסף על אוכל, ואיפה זה לא נגמר בזה, ואיפה הוולט שמזמינים, ואיפה שמזמינים אוכלים בחוץ, ושהילדים יוצאים ואוכלים בחוץ. ומסעדות ובילויים. אני כל בילוי שלי, משפחה 5 נפשות, כל יציאה שלנו, לא יודעת לאן, זה לפחות 1,000 שקל. קל, בקל. זה קל, זה כאילו אטרקציה, תשלום על האטרקציה פה ושם, מסעדה, סיימנו יום של 1,000 שקל, זה מטורף. זה כן. אז כן, אני בתיווך, גם את בתיווך, חמודה. אני גם בתיווך. אני לא בתיווך, את לא בתיווך, בואי נתווך אותך. כמה יעלה לנו לתווך אותה לתיווך? תעשי מבחן, אוטוטו יש מבחן. קל, תצטרפי למועדון. יאללה, עליי. נצרף אותה. אחרי שנעשה לה משכנתא, נצרף אותה לאיזה... לא, מה שרציתי להגיד לך, שמהתחום אני רואה הרבה מאוד לקוחות שאני באה אליהם גם לבתים, שהם רוצים לקנות דירה, הם עוד לא מכרו את הבית שלהם, והם נתקעים, הם אומרים, סוף סוף ראינו את הדירת חלומות שלנו, מצד שני השוק בהאטה, אני לא רואה תנועה של לקוחות בבית, מה אני עושה במצב כזה? מפסיד את הבית, או הולך על זה בכל הכוח? מה את עושה במצב כזה? כל מקרה לגופו, קודם כל, כן? צריך לבדוק את הנתונים של כל אחד, ולראות, להסביר ללקוח קודם כל, שלוקחים פה סיכון. לוקחים פה סיכון לעצם זה שקונים דירה. אנחנו, דרך אגב, כשאנחנו עשינו שיפור דיור, קנינו לפני שמכרנו, אני לא אשכח, בא לי... איזה לחץ? לחץ מטורף, בא לי עוד עבד, היה שכיר, עבד בחול, הוא התקשר אליי מחול, לכי תחתמי, ושאלוהים יעזור לנו. זה המילים שהוא אמר. וואו, וואו. ואני מדברת אימא, לאיזה אומץ. אני מדברת על דירה של 1.5 מיליון לפני 10 שנים, כן? לא מחירים של היום. כן. היום הדירה הזאת במחיר של פי 2. אז להסביר את הסיכון, וככל הנראה צריך להשתמש פה גם בהלוואת גישור, שההלוואה הזאת היא הלוואה יקרה, וגם לקחת בחשבון שצריך להחזיר אותה. כשלוקחים הלוואת גישור, לוקחים אותה גג 3 שנים אפשר לקחת, אם אין לו תואר? תלוי, אם זה קבלן, אם זה קבלן, נכון. שבונה נניח עוד 5 שנים. שנתיים, כן, בוא נאמר... אבל הם נותנים לך לשנתיים, ואומרים לך, תבואי תאריכי אחר כך. נכון, אבל קחו בחשבון שבן אדם, אם הוא מצהיר שזה דירה חליפית, ולוקח הלוואת גישור, יש לו אינטרס למכור את הדירה. נכון, אבל אם הוא לא יכול... לא, אם לא, הוא משלם מס, אז המטרה שלו גם למכור את זה. הרבה פעמים אנשים מראש לוקחים בחשבון את המס, אבל מצהירים כחליפית בגלל המימון. אבל אם אנחנו עכשיו מדברים פה על בן אדם שרוצה למכור את הבית, כי הוא לוקח את זה בעצם כגישור. אבל יש דירות, יש לי זוג שנתקעו, הם כבר עברו לדירה חדשה, והם נתקעו, הם לא מצליחים למכור. אפשר להוריד מחיר ולמכור, אבל עד כמה? עד כמה אתה מוכן להתפשר? את גם בונה על סכום מסוים. בדיוק, עד כמה, אז אתה מוכר... ואז נכנסים ללופ עוד הפעם, איך להשלים את הדלתא שחסרה. זה סיכון מאוד גדול בעיניי. כאילו, אם פתאום מחירי הדיור ירדו, אם פתאום כל כך הרבה דברים יכולים לקרות, כאילו, והתחייבתם עכשיו לקנות דירה לפני שמכרתם את הבית שלכם. כן, אני בעסקה כזאת מאוד נזהרת, אני אומרת גם לעורך הדין, בוא נעשה לוח תשלומים כדי שזה יסתדר, כאילו בדרך כלל, אני אומרת להם, אל תעשו את העסקה, אלא אם כן, זה באמת עסקה של once, ולבוא והרווחתם פה. אבל עסקת back to back, שזה קנייה מחירה, לדעתי, יועץ הוא, אי אפשר בלי יועץ לעשות דבר כזה. לא. מספיק בן אדם, היה לי עורך דין, אמר לי, תסדרי את הלוח תשלומים, אני מכיר אותך, הכל בסדר, אותי, וואלה יופי, אני עושה לו את העבודה. זה קשוח, אני יושבת על זה. עדיין. אני באופן אישי, אני בהתמחות. משקיעה בזה מלא מחשבה וזמן. זה כאילו אחריות מאוד קשה, כן. זה אחריות, ולקחת מרווח, שגם אנחנו יודעים שהצד השני, אנחנו לא יודעים מה הולך שם, מוציאים נסח טאבו, בודקים אם יש משכנתא, אם צריך לחסות את המשכנתא, מהון עצמי, האם זה מתכסה ממשכנתא back to back, מתי מוציאים נסח. יש כאן כל כך הרבה דברים שכשבונים לוח תשלומים צריך לקחת בחשבון, שהאנשים לדעתי, כאילו בלי יועץ באמת, או מישהו שמלווה אותם, לא יכולים לעשות את זה. כן, זה קשוח, אבל יש מקרים שאנשים עושים, חושבים שהם מבינים, יכול להיות שהם מבינים, יש לא מעט שמבינים, כן? אבל צריך פה באמת להבין השלכות עתידיות, זה מאוד מאוד חשוב, ולקחת הכל בחשבון, כל הבלת"מים, הכל בחשבון. יאללה, בוא נספר על איזה תיק מצחיק, מוזר, מורכב, מאתגר שהיה לנו.
מצחיק, מוזר, מאתגר. בערך כל התיקים שלי כאלה. יש תיקים מצחיקים. לא חסר לנו תיקים כאלה. מצחיקים בסוף. יש צחוקים בסוף של התיק, שמקבלים את הכסף. כן. זה כבר חיוך של אושר. מחייכים במדרגות, אומרים, שסופרים את הכסף. כן, לגמרי. כן, אז... טוב, היה לי לקוחות שהגיעו לקרובי משפחה שלי לקנות מהם את הבית. ולא היה להם הון עצמי לקנות את הדירה, אבל הם התלהבו מהבית. אז הם אמרו, יאללה, הבית שלנו עם אחר טיק טק, בואו נקנה את הבית. וכמו שדיברנו מקודם, לקחו הלוואת גישור על הבית שלהם. והם לא ידעו איך עושים את זה, והייתה להם יועצת. ואמרתי להם, אוקיי, אז שתדעו שאני גם יועצת, אני לא אקח לכם כסף, אבל האינטרס שלי גם לעזור למשפחה שלי למכור את הבית. ואז אני אומרת להם, אוקיי, תזמינו שטרות משכנתה, כי יש לכם כבר משכנתה, אתם צריכים להביא שמאות. וכאילו, אני מפעילה את היועצת שלהם, שזה משהו מצחיק. כאילו, גם שלוקחים יועץ, צריך לדעת את מי לקחת, שהוא מבין את סוג העסקה. נכון. כי יש כאלה שלא מתעסקים, ואז זה סתם נופל. ואז בעצם הם לקחו את הכסף, הגענו לחתימה, הם הביאו את המשכנתה בעצם במעמד החתימה בצ'ק בנקאי, ואז הם אמרו לי, תקשיבי, אנחנו רוצים אותך, שתעשי לנו את הרכישה. והרכישה סופר מורכבת, כי יש מלא קצבאות, מלא הכנסות, הם גרושים, הם נשואים, הם ילדים, ממש ממש מורכב. והייתי צריכה ממש להפעיל את הראש, להבין איך אנחנו מעבירים את הדבר הזה, כי בסוף, אם הנכס היה שווה 3.5 מיליון, הם צריכים לקחת 3.5 מיליון משכנתה. זה הרבה כסף בסוף, נכון. גם בחודשי שמתכנס, וגם ברמה אשראית, ויש רגולציה, שכל נכון. הלוואה שמעל 1.5 שנה צריך להתחשב בה. צריך לנטרל הרבה מאוד, ואחד יציר חליפית ואחד לא. וואו, כאילו, צצו כל מיני פטריות אחרי הגשם, כאילו, אחרי כל סיכום של שיחה, בום, שכחתי להגיד לך יש עוד הפתעות, כן. יש לא מעט עסקאות כאלה. ובעצם אמרת קומבינות, אני לא אשתמש בזה, אבל מצאנו כל מיני פרצות, למשל, כאילו, לאחד מהם היה שליש דירה, אז זה לא באמת דירה, אז היה אפשר כן להגדיל את אחוז המימון. פתרונות יצירתיים. חייב כל הזמן להפעיל את הראש, במיוחד בעסקאות מורכבות, לכן, כשבוחרים יועץ, צריך להבין איתו, אם הוא זורם איתך, או שהוא יגיד לך, תשמע, אנחנו לא עושים את זה, אתה לא יכול לעמוד בזה, או אם כבר חתמת והגעת למצב שאתה נכנס להפרת חוזה, תמצא את מישהו שבאמת יבוא, יפיל את הראש וייתן לך את הפתרונות היצירתיים. ושהוא יהיה מהתאחדות היועצים. בטח. זה קודם כל, זה לפני הכל. הכי חשוב שיתארך אצלנו בפודקאסט. איך יודעים שהיועץ מהתאחדות היועצים? אם הוא בא לאילת, אם פגשנו אותו. אם הוא בא לאילת, הבנתי. אם יש לו תמונת פרופיל עם רקע כחול של התאחדות היועצים. לא, קודם כל ברצינות. יש אתר. אפשר לשאול גם את הבן אדם. גם לשאול, נכון. וגם יש אתר של התאחדות היועצים, ששם אפשר לרשום בחיפוש, ולחפש יועץ באזור ספציפי, או אפילו לפי השם, ולראות אם היועץ הוא בהתאחדות. מי שיש לו תעודות על הקיר וכאלה, אז גם תולים את זה. מי שיש לו קיר. מי שיש לו קיר. הרוב הם עובדים מהבית בלי משרד. גם בבית, נכון, אז אני אומרת, בלי קירות, נגיד. או קירות שהפכו לסטודיו לבניית ציפורניים. הם לא לקחו משכנתה. לא יודעת, יש כאלה. כן, אז זה חשוב שזה יהיה מישהו באמת מהתאחדות, לא רק כי הוא עבר מבחן. פשוט כדי לדעת שיש אמא ואבא מאחוריו, למקרה שלא יהיה, אבל חשוב לדעת שיש מישהו שמפקח עליו, זה כמו... זה לא עכשיו להיות תלוש באיזשהו מקום, יועץ פתאום אתה מתחיל טיפול, פתאום יועץ טס לחול ונעלם, או הוא לבד ואין מי שמגבה אותו, או שפתאום אתה תקוע ואתה לא יודע מאיפה להמשיך את התהליך. נכון. אז פה אתה יודע שיש גוף שמפקח ושומר. אני אעשה גם פרסומת סמויה להתאחדות, שהיה לי איזה בעיה באיזה תיק. לא, זה לא היה סמוי, אני עושה סמוי. עכשיו זה סמוי. סמוי. מהכיוון ההפוך. יאללה. שאני כיועצת לפעמים נתקעת באיזה פלונטר מול איזה גוף, כל הבנקאים בחופש, כמו שהיה בכל המועד, והייתי חייבת בחינה, והגעתי למישהו בהתאחדות שעזר לי, עזרה לי, ופשוט בחנו את התיק. נכון, גם לנו יש אימא אנשים היו בהפרה, להיעזר בהם. וזה פשוט קשרים שאנחנו יכולים להיעזר. מעבר לזה שיש לנו גב כיועצים אמונים. לפנות לגבוה יותר בשביל לדחוף את התיקים ולעזור ללקוחות לקדם את העניינים. כן, גם אני פונה לא מעט להנהלה של ההתאחדות, ותמיד עוזרים. מה שבאמת צריך. אבל בשביל באמת לדחוף, היועץ צריך להיות אסרטיבי ולדעת שיש לו למי לפנות. ברור, בטח. ולא להגיד אני מהתאחדות ולשבת רגל לרגל, זה לא עובד ככה. להתחבר. בדיוק, אז זה גם מאוד מאוד חשוב, וצריך להבין, כן, עם מי עובדים. לפעמים יש נפילות. כמו כל דבר, בכל איש מקצוע, דרך אגב, נכון?
אבל עצם זה שיש את המחויבות שלנו להיות ולעזור, וזה מדיר שינה, באמת הרבה פעמים, צחוק, לא יודעת אם אמרתי לכם. יש לי ליד הראש, באמת כמו מחברת, פנקס, לא יודעת להגדיר את זה, שהרבה פעמים פתרונות של תיקים מורכבים, אני באמת הולכת לישון איתם, והרבה פעמים מתוך שינה כזה, אני מתעוררת עם איזושהי הברקה, רושמת, קמה בבוקר, לא זוכרת שרשמתי בכלל, וככה נפטרתי, באמת יש לי לא מעט כאלה. אני עדיין במצב שאני זוכרת על מה חשבתי בלילה. לא, אבל שאני הולכת לישון עם זה, ואז איפשהו בחלום, כאילו איזה מישהו בא ולא יודעת להסביר. זה אומר שאת צריכה הפסקה קודם מהיום, ואז המוח שאת יעבוד. לא, וכשיש תיק מורכב, אני אגיד לך מה, כשזה תיק מורכב, לא עכשיו מחזור משכנתה שזה חשוב, וכבודו במקומו מונח. יצאו לי לעשות לא מעט תיקים של מחיר למשתכן, והרבה מהזוגות היו מורכבים ברמה שאם עכשיו הם לא קונים בית, אין להם בית, וזה על הכתפיים שלי, ואני חייבת לפתור להם את הדבר הזה, כי אין מצב שלא יהיה להם בית במדינת ישראל, ואת יודעת, את הולכת לישון עם מורכבות באמת קשה. ואיכשהו מתוך שינה אני קמה, ואני רואה שכתבתי באיזשהו שלב של השינה שלי את הפתרון, וחשבתי על פרצה, והרבה פעמים זה באמת סגר. נכון, גם אני לפעמים בלילה. באמת לוקחת את זה, כאילו. מקבלת החלטות ופתרונות. כן. צריך שיוסיפו לנו תשלום על צבע אני עובדת לרוב בלילה, אני לא. חופשי, לא רואים עכשיו. ברור. אני עובדת לרוב בלילה, בבוקר המוח עדיין לא מתעורר. לא מתעורר. טוב, בלילה נשאר לנו 6 דקות, 5 דקות, אנחנו צריכות לסיים, היה כיף. היה ממש כיף. מאוד כיף. אז אמרנו שאת הפודקאסט הבא אנחנו עושות בבן גוריון, מגייסות לקוחות. כן, בינואר. מעניין, בקשו תשלום על זה. מי? סליחה, אנחנו באים לעזור. אנחנו באים לעזור, תכלס. אנחנו באים לעזור. נכון. נבדוק אותם. כולנו נתינה. זוכרות בהתאחדות שקיבלנו הרי מתנות, הפתעות מכל הגופים, ומישהו שאלת בבידוק, האם קיבלת משהו להעביר, ועצרו שם חצי מההתאחדות על הקשקוש הזה. כן, על המתנות שנתנו לנו מחברות. טוב, יש לנו עוד 5 דקות. אנחנו יכולות להמשיך. בואו נדבר קצת עלינו, שיכירו אותנו, מי אנחנו, מה אנחנו. נכון, עד עכשיו אכלנו להם את הראש, מבלי להציג את עצמנו. נכון. מכירים אותנו, אנחנו מפורסמות. נכון, אבל עדיין, לטובת החדשים. לחדשים שמצטרפים. יאללה, אז אני תמר מזרחי. 5, כמעט 6 שנים בתחום המשכנתאות. אימא ל3, נשואה. גרה בענתות, שזה ישוב. בתנ"ך. בתנ"ך, הם היו אצלי וצחקו שזה תנ"ך. זה לא תנ"ך. אני עדיין רועדת מפחד. המפה. אני עדיין רועדת מפחד מהכביש עם מחסום. הנסיעה. מחסום זה מה שהלחיץ אותך, לא יודעת. מחסום זה אומר שאת עוברת קו הירוק. כן. נו, אז מה? קו ירוק, אני לא רואה פה בהם קו ירוק. סליחה, עברת אותי. אני לא אמרתי להריע לכלום. אז באוטו עם ילדים קטנים, זה מאוד הלחיץ אותי. בשנתיים האחרונות הייתי יושבת ראש של היישוב גם. אז ככה גם להבין יותר ביישובים, גם ברמת הנדל"ן, גם ברמת הביצועים של ביטחונות ודברים כאלה, ועדות קליטה, קבלה, אגודות שיתופיות. שזה משכנתאות קצת שונות בעיר, כאילו דירה בעיר. כן, יש גם רישום זכויות שהוא שונה. זה לא טאבו קלאסי, זה לא תת חלקה, זה רשות מקרקעי ישראל, מינהל אזרחי, הסתדרות ציונית, זה גופים שאני בקשר איתם. נכון, זה מועצה שייך. זה מועצה אזורית מטה בנימין, כן, אבל הזכויות רשומות דרך המינהל, או הגופים שציינתי מקודם. לא כל השמאים מגיעים לשם, לא כל הבנקים נותנים את המימון לפי רגולציה, זאת אומרת, יש בנקים שגם נותנים 70%, למשל לדירה ראשונה. לא, דווקא כולם נותנים ביישוב הזה, כי הוא כן מוסדר, אבל לפעמים מגבילים באחוז המימון. יפה. יפה מאוד. אנחנו בעצם מכירות מתחילת הקריירה שלנו, נכון? וואי, כן. איזה כיף. את הצטרפת. אני? כן. אני ותמר הכרנו כשיצאנו ממבחן ההתאחדות. מה פתאום? בלימודים. בלימודים שלמדנו את הקורס. בזום. נכון, ואז אחרי המבחן יצאנו לימודים של ייעוץ משכנתאות? כן. של ייעוץ משכנתאות או מבחן להתאחדות? של ייעוץ? למדנו יחד בזום, זה היה קורונה. דימנציה, צופים ומאזינים יקרים. עברנו קורונה בכל זאת, 3 לידות, אז זיכרון לא מה שהיה. ובכל זאת למדנו יחד לפני 6 שנים. כן. והלימודים היו בזום, בגלל שזה היה קורונה. ואז הכרתי אותך בקובייה, ביחד עם המרצות. אבל פיזית נפגשנו רק במבחן. ואז פיזית נפגשנו, נכון, במבחן, ואמרתי לה, מבחן של ההתאחדות. כן. היא אמרה לי, תמר, וואי, התחבקנו כי לא, אנחנו מכירות שנה, כי תמיד היינו מתכתבות כזה בזום, שתינו עם הפרעות קשב קשות. ויצאנו והשווינו תשובות, וראינו שעברנו את המבחן, איזה כיף. כן. ואת אריאלה הכרנו גם במסגרת באילת. לא, באיתני. אני הכרתי את אריאלה.
נכון. כן, כשהייתה איתך בחדר. כן. בכנס הראשון. שהצטרפתי לה לחדר. נכון. ששותפה שלי לא הגיעה בגלל קורונה. ואמרתי, יאללה, אני אבוא. בספונטניות זה היה, נכון. בספונטניות לקחה טיסה טוב שהגיעה לעיר. לא, הגעתי למלון הלא נכון. זה אני זוכרת, כן, זה פחות. ואז השף אמר, לא, זה לא ליאונרדו, זה בוא ניקח אתכם. לקח אותך. רק היא יכולה להוציא שף מהמטבח, שיקפיץ אותה למקום. רק תמר, אין. הוא אמר, אני גם ככה צריך לקחת משם משהו, מה, אני אגיד לו, לא? אם את תראי אותו היום, את תזהי אותו? לא. רק אם הוא יהיה עם הכובע של השפים. לא נראה לי שתזהה אותנו ברחוב, אבל אז... לא, למה? אנחנו צריכות לעשות... רק אם תהיי עם חליפה ירוקה. אני אבוא עם ירוק. יאללה, ספרי על עצמך. ספרי, יאללה. אז אני אריאלה, אברהם, נשואה ואימא ל5 ילדים, גרה בחולון, יועצת משכנתאות גם משהו כמו 6 שנים, 6.5, קצת לפני הקורונה. אמרתי בהתחלה, הגעתי לתחום הזה מתיקון של המשכנתה הפרטית שלי, ומשם זה הפך לשליחות, והתאהבתי בדרך, והכרתי חברות טובות, והכרתי אנשים טובים, ואני מאוד אוהבת את מה שאני עושה. זהו, ועכשיו פניי לבאות להיות כוכבת פודקאסט. תהיה, אנחנו נהפוך אותה לכוכבת. אנחנו איתכם ביחד כמובן, פודקאסט משולש כזה בין השיחים. נביא אורחים חשובים, מקצועיים והכל. יש הרבה מובטלים היום בהנהלה של הבנקים. נביא אותם לכאן. בלי הזכר שמות. הם עוברים מאחד לשני, לא? יש לך קרובי משפחה כאלה, לא? יש לי קרובי משפחה. גם, אז עליי. עזבו את הקבוצה ומאז נעלמו. כן, לא יפה. זה קטע. נמצא אותם. נספו, מה קרה? וואי, חס וחלילה. לא, נספו. מחפשים את הייעוד שלהם, אני יודעת. טוב, זה צורת הדיבור שלנו, כן? כן, כן. אז יכירו אותנו. כן. אז אני עירית מירושניקוב, אני מרחובות, נשואה, אימא ל3 ילדים, גם יועצת משכנתאות, כבר משהו כמו כמעט 6 שנים נראה לי, נכון אנחנו? אני גם עוסקת בנדל"ן, יחד עם בעלי יש לנו חברה תיווך הוגן ברחובות, אז אני גם עוזרת לו שם. זהו, מאוד אוהבת את המקצוע, חיה את זה, נושמת את זה, הולכת לישון עם זה, חולמת על זה. לא הרבה יודעים עליי, אבל אני גם דוברת רוסית. שומעים? אני בשוק. אני גם אני, וואו. וואו, טוב, אתם יודעות, די, נו. אבל הרבה לקוחות אומרים, טוב, איזה מבטא יש לך? לא מבינים. אז קצת יש לי מבטא, כן. אז כן, אני גם עוסקת בלקוחות דוברי רוסית. וכן, וזהו, ויאללה. אגב, אולי תרחיבי על העניין של השפה, על הקושי של השפה. אנחנו כאילו דיברנו שאנחנו מביאים את זה למתכנת, ומבחינתו זה סינית, אז תחשבי שעולים, שבאים אלייך, הם באים אלייך מסיבה מסוימת. נכון, כי אני בעצם, כן, סוג של מתרגמת להם את זה לשפה שלהם, שפה פשוטה. בכלל קשה יותר. זה קשה, כי גם תקשורת עם הבנקאית, שהיא לא תמיד דוברת רוסית, אז היא קשה. גם להבין מה רוצים, איך רוצים, על מה חותמים, מה עושים. אז כן, אז אני בעצם עוזרת להם, וזה סיפוק מטורף, כי בעיקר לאנשים מבוגרים, שאני מזהה בהם את ההורים שלי, שאני אומרת, כאילו, איזה מזל, שהם באמת כאילו לקחו שירות של מישהו חיצוני, שנמצא שם. שנמצא שם לעזור להם, ולהסביר להם, ולתווך להם את זה, ויש לי אפילו אנשים שאני נותנת להם הסעה, מרחובות, נגיד, אם אנחנו עושים את זה בבנק אחר, אז אני לוקחת אותם איתי. לא אתן להם לאנשים מבוגרים לנסוע באוטובוס לבנק, אז גם ככה אני נוסעת, אז אני כבר לוקחת אותם על הדרך. VIP. כן, לגמרי. אז כן, יש לי זיקה לקהל הרוסי. זהו. אז היינו כאן, אנחנו. יאללה, לחיים. לחיים, לא עשינו היום לחיים, עדיין. לא הביאו לנו כוסות למים, אז בינתיים כן, אז נשתה יין.